אני פשוט מסתכל על זה בפעם המאה ולא מאמין כמה זה קרוב ואיך ניצלתי ברגע האחרון. פשוט עוד 2 מטר וזה היה נגמר אחרת. פתאום התחילו אזעקות, היינו ברחוב קינג ג'ורג' ליד דיזנגוף סנטר. נכנסנו למרחב המוגן, נכנסנו לחניון שם ביחד עם עוד איזה 40 אנשים. היה בומים, חיכינו בעצם 2-3 דקות בערך. והמשכנו לחיות ברחוב, בעצם הרחוב היה מלא לגמרי, זה נראה בסרטון שלו, אבל זה כן. באמת למזלנו, זה פגע בעץ. אבל אחרי זה קיבלתי סרטונים, ואז הבנתי בעצם איזה מזל היה לי. זה באמת חשוב לחכות 10 דקות, אני לא אעשה זה עוד פעם, ואמרתי את זה לכל מי שאני מכיר, העברתי את זה בכל הקבוצות וואטסאפ, רשתות חברתיות, חשוב לחכות את כל 10 דקות, הוראות שמצילות חיים.